נציב יום לעילוי נשמת לאה בת זכיה מנוחתה עדן. ובא לציון גואל חלק ג'. שש סיבות שבגללם אמר החפץ חיים שהגאולה קרובה. מדברי בנו של החפץ חיים הגאון רבי אריה לייב זכר צדיק לברכה, מר אבא אמר לי כמה פעמים בשברון רוח כי המלחמה עם אויבי השם כעת כבדה מאוד, מפנים ומאחור. בדימה זאת לשרפה שאחזה בארבע פינות הבית, שבעוד שמכבים בפינה זו נאחז האש בפינה האחרת. ואמר כמה פעמים, אם לא יתגלה בקרוב מלך המשיח לא אדע מה יהיה עם כלל ישראל. אמנם בגלל זה עצמו התחזק באמונתו כי קרוב היום להיגאל. דבר ראשון, מחמת דברי שמואל הנביא, כי לא יטוש אדוני עמו בעבור שמו הגדול. וכעת שמו הגדול מחולל מאוד. דבר שני, מחמת הנאמר בשירת האזינו, כי ידין אדוני עמו בעל עבדיו יתנחם, כי יראה כי אז לת יד באפס עצור ועזוב. ואין לך אפס עצור ועזוב כבדורנו זה. שלוש, ועוד שכל סימני הגאולה שמנו חכמים בסוף סוטן התקיימו בנו. ארבע, ועוד שאם לא עכשיו למי יבוא המשיח? לכופרים ומלעיגים בשם? ואמר שאין זה בכלל דור שכולו חייב, הכוונה לדור שיש שם ביטול מצוות, אבל לא כפירה וביזוי כבוד השם. חמש, בעוד שאנחנו כבר במאות האחרונות של האלף השישי, ומבואר בגמרא בסנהדרין צדיק זן שימי העולם 6,000 שנה, ומחמת כל זה היה ביטחונו חזק שבקרוב יפקוד השם את עמו. ו וביותר התחזק שנתעוררו למאות ולאלפים לשוב אל ארץ ישראל, והחלו לדבר בכל העולם על שיבת ציון. ראה בזה אצבע אלוקים שהשם ישיב את שבות עמו בקרוב, ולכן הכין את עצמו ואת אחיו הכהנים בידיעת הלכות עבודה, וציפה לגילוי כבוד השם. כל זה מופיע בתולדות חייו סמך. עכשיו נבאר את הדברים יותר כפי שנמצאו מפורשים בדברי החפץ חיים במקומות שונים. דבר ראשון, חילול השם. רואים אנו שימות המשיח מממשים ובאים, ואף שאין אנו יודעים בצמצום את הזמן, מכל מקום קרובים אנו לימות המשיח בוודאי, כי כל הסימנים שהובאו בגמרא פרק חלק מתקיימים כולם, ובפרט במה שאנו אומרים ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. כי חילול השם גדול מאוד, ונתקיים בימינו מה שאמר הכתוב כי יד על כסיה, שרוצים להשכיח את שמו יתברך מן העולם, ומקווים בימינו ומקוים בימינו מה שאמר הכתוב כי לשמך תן כבוד. ובגמרא בפסחים ק"ח לדעה אחת מדובר על ביאת המשיח, כך כתוב בספרו זכור למרים פרק ד'.
והלא חילול השם גדול מאוד בעוונותינו הרבים, והכתוב צובח ואומר ביחזקאל ל"ו, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים. ואם כן היה לכל אחד לירוא לעצמו, ולהיות על כל פנים ספק שמא יבוא משיח בזמננו, זאת אומרת כל רגע הוא יכול להפתיע, בגלל שלא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים, למנוע את החילול השם. זה מובא בליקוטי המרים פרק י"א. דבר שני, אפס עצור ועזוב. מן הראוי להקדים מדברי תלמידו הגאון רבי אלחנן וסרמן זכר צדיק ברכה, כמו שמובא בעקבתא דמשיחא ב', שם העריך בעניין זה של שירת האזינו, שכלול בה כל הקורות של עם ישראל מיום היותו לגוי עד אחרית הימים, למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. וכתב שם ששירה זו לא רק שתעיד, אלא שתצבח, כמו שכתב רש"י, פרק ל"א י"ט, על וענתה השירה הזאת, אומר רש"י, בקול רם. דהיינו, שהשירה תצבח עדותה בקול רם. ראו, שאת כל הקורות אתכם הודיעו לכם לפני יותר מ3,000 שנה. ואף דבר אחד מדבריה לא נפל ארצה. וכמו שכתב שם הרמב"ן, דברים ל"ב מ', שאילו הייתה השירה הזאת מכתב, אחד מן החוזים בכוכבים, שהגיד מראשית אחרית, גם היה ראוי להאמין בה, מפני שנתקיים כל דבריה עד הנה לא נפל דבר. בעיין שם ברש"י פסוק ל"ה, שבחלק הראשון של השירה העיד עליהם דברי תוכחה, להיות השירה הזאת לעד שכשתבוא עליהם הפורענות בחורבן, בגלות וכו', ידעו שאני הודעתי מראש. זה גם הסיבה שהקדוש ברוך הוא שולח נביאים, שהם אומרים לפני מה שיקרה, וכשקורה רואים שזה דבר השם, והשם מדבר עם בניו, עם הנביאים, ומוסר את המסר לדורות. ומכאן ואילך, בחלק השני של השירה, העיד עליהם דברי תנחומין, שיבואו עליהם ככלות הפורענות, וזה יהיה בזמן הגאולה. ושם נתפרש בפירוש המצב שיהיה בזמן הגאולה העתידה, וכך אומר החפץ חיים זיכרונו לחיי העולם הבא. בפרשת האזינו נאמר על זמן הגאולה, כי ידין אדוני עמו ועל עבדיו יתנחם לגאולם, אומר רש"י. כי יראה כי אוזלת יד באפס עצור ועזוב. היינו שבזמן שעבדיו נתונים בצרה ובאוזלת יד, שאין בכוחם עוד להיות בגולה, כיוון שאפס כוחן של ישראל ומנהיגיהם מלהחזיק עוד בידי העם שישמרו את דת הקודש, אז תבוא הגאולה. כמבואר בגמרא בסנהדרין צדיק זן, שמהפסוקים האלו נלמדו כמה מהסימנים שיהיו לפני הגאולה, כגון שאין בן דוד בא עד שירבו המלשינות, והיינו כי מטעם זה מתקיים אפס עצור ועזוב, שאין בכוח העומדים בראשי העם להחזיק הדת. וכן שאין בן דוד בא עד שהתמעטו התלמידים, הכוונה, אומר רש"י, המחזיקים ידי ישראל להחזירן למוטב.
דהיינו שאף על פי שבאותו הזמן יהיו גם תלמידי חכמים, אבל לא יהיה בכוחם לעצור את האחרים. לכן אפס עצור, לא יהיה כוח במנהיגים לעצור את העם מלהתדרדר ולצאת מדחי אל דחי. כך כתוב בציפית לישועה פרק א', וגם בספר שם עולם חלק ב' פרק י"ב, בפסוקים האלו כתוב 3 דברים שיהיו קודם שיגאלו. שיהיו במצב של אוזלת יד מול האויב, גם הרוחני וגם הגשמי. 1, באפס עצור, היינו בענייני רוחניות, לא יכלו לעצור את העם מלעבור עבירות. 2, בעזוב, שיהיו עזובים בענייני גשמיות, כמו שרואים שהמצב היום מדרדר בכל, רוצים שהעולם יהיה עני ובפרט ישראל. את כל מה שזומם האום על העולם הוא עושה הכל פה בישראל, כל הוועדות והוועודים והכל נעשה פה, שהיהודים יעשו את זה כדי שיאשימו אותם בסוף. היינו שיגיעו למצב שבין ענייני הגוף ובין ענייני הנפש לא יהיה שום חיזוק. דבר שלישי, גם יהיה במצב של חילול השם מאומות העולם, ואז יגאלו. הגאון רבי אלחנן וסרמן זכר צדיק וברכה העריך לתאר עניין זה באופן נפלא, ואנחנו נלמד את זה לא היום, מה הוא אמר. בנקודה נוספת נפלאה מראה איך מתקיים לעינינו שירת האזינו. עכשיו, כבר התקיימו הסימנים של הדור שבו בן דוד בא, זה הסיבה השלישית. וזה לשון החפץ חיים. אנו רואים בזמננו שנתקיימו כל הסימנים שהובאו בפרק חלק, סנהדרין צדיק זן, לעניין הגאולה, ונזכיר כמה מהם. 1. אם ראית דור שצרות רבות באות עליו כנהר, חכה לו. 2. אמרו שם שלפני ביאת המשיח לא יהיה שכר אדם ושכר בהמה. ואנו רואים את זה בעינינו, שמפני ריבוי הרכבות ושאר המכונות שנתרבו, לא צריכים עוד לעבודת בהמות, וגם הרבה פועלים לא נצרכים והולכים בטל. וזה עוד לפני כל תעשיית הרובוטים, שתחליף בשנים הקרובות את האנשים, ויהיו תלויים בממשלות לחסד או לרוע. 3. כל השערים יהיו שקולים. והיינו גם כן מטעם הנ"ל ששער התבואה כמעט שווה בכל המקומות, ועל ידי זה נתדלדל המסחר, והמשתכר מסתכר אל צרור נקוב. הכוונה שמשווים מחירים, וסוגרים את המחיר שמתאים לכל אלה שהם עושים כמו שעשו כל אלה שהתפרסמו באחרונה. 4. אפילו תלמידי חכמים לא יהיה להם אז שלום מפני הצער, ונתקיים בימינו. וכן מתקיים קטגוריה בתלמידי חכמים, ופרש רש"י שהרבה מסטינים ומלמדים חובה יעמדו עליהם, בצירוף אחר צירוף, גזרות על גזרות, ובזוזה ובזוזה דבזוזה, שוללים אחר שוללים. זה מופיע בכתובות ק"ב וגם באגרות ומאמרים נ"ו. וגם התמעטו התלמידי החכמים, וגם בדור שבן דוד בא נערים פני זקנים ילבינו, וגם אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. היום זה יותר ברור, לא רק שלא מצוי כל כך, ואנשים לא גומרים את החודש, ויש הרבה רעבים והרבה אנשים בעלי חובות והכל, ויש הרבה שלוקחים להם את הדירות,
לא יכולים לשלם משכנתאות וכו' וכו'. אלא עכשיו לא יהיה כסף ממש, כי הולכים לעשות הכל דיגיטלי, אז תכלה פרוטה מן הכיס. וכן כתוב בראיה מהמנה, פרשת בעלותך, שבגלות האחרון הקדוש ברוך הוא יפדה אותם בעניות במקום מיטה. מה שאנשים סובלים עניות זה במקום מיטה, כי העני חשוב כמת. וכן בתיקוני זוהר בכמה מקומות כתוב שיתגבר אז העוני והדלות, כיוון שעל העת הזאת נאמר בעמוס פרק ט', בחרב ימותו כל חטאי עמי. אלא שבזוהר הקדוש מבואר על זה שהעני חשוב כמת, אבל זו גזירה שמוכרחה להתקיים. והשארתי בקרבך עם עני ודל. וזה מופיע גם בעקבתא דמשיחא אותיות ז'. ועוד שם בגמרא כמה סימנים, ובעוונות הרבים אנו רואים שכולם נתקיימו. וגם משנה סוף סוטה, מה יהיה בעקבתא דמשיחא? החפץ חיים היה מפרש את המאמר של הגמרא בדור שבן דוד בא פני הדור כפני הכלב, בשם הריץ, בנו של בעל נפש החיים, זכר צדיק לברכה, שטבעו של הכלב, כשזורקים עליו אבן, מיד הוא מתנפל על האבן לנושכה, ואינו מבין שהאדם הוא זה שזרק עליו את האבן. בימי עקבתא דמשיחא יהיה היעדר דעת עד שינהגו גם הם בשטות כזו ככלב, וכשיקבלו מכות מהערבים וכדומה ינשכו את המקל ויחבלו תחבולות איך לטפל באבנים, ממש אבנים כמו שזורקים היום, בלי להתבונן שהערבים הם רק שליחים מן השמיים. וכלשון הכתוב בישעיה יוד הוי אשור שבט אפי. השם משתמש בגויים להכות בישראל, זה רק השבט, אבל המכה זה השם. ואין שום טעם להילחם עם המקל, כי בשמיים לא חסרים מקלות, והרבה שלוחים למקום. כך מופיע בקובץ מאמרים ואגרות חלק א' עמוד ש"א. זאת אומרת, כל הממשלות מטומטמות, כי מתעסקים לא בשורש. למה השם שולח לנו את כל זה? בגלל המעשים הרעים. לא מתקנים את המעשים, מתרבים טרור ורציחות וכו'. פירוש נוסף, נתבאר בספרים שהכלב הוא פרוץ מאוד, כעין שמצינו בגמרא בסוטה ג' קשורה בו ככלב. וזה יהיה מצב אותו הדור, שכל פני הדור יהיה לפריצות, וכפי שרואים אנו כיום בפרהסיה רחמנא ליצלן, וזה בזמנם. היום אתם שומעים את כל הפרשיות ואת כל הדברים רחמנא ליצלן, לא אצל החילונים, אצל החרדים. פירוש נוסף, נתבהר במהרש"א שם שכלב נקרא בשם זה כי כולו לב, כלב כולו לב ונאמן לאדוניו. הכוונה של הגמרא שבימי עקבתא דמשיחא פני הדור יהיו כפני הכלב, דהיינו שהוא ייראה לפנים כלפי חוץ כאילו אוהב את אדונו, אבל ליבו בא עמו, כי לפי האמת האהבה שהיא בלב תהא נעדרת, ואין הדור רואה אלא לפנים. וזה ממש תיאור המצב כיום, שבמלבושים והנהגות חיצוניות כולם יכולים לראות כבני תורה יראי שמיים, אבל הפנימיות והלב יכולה להיות רחוקה מאוד. באור יחזקאל אמונה עמוד שין באר חלק מהסימנים, וזה לשונו דור שבן דוד בא תלמידי חכמים מתמעטין,
וזה מצבנו, שאין כל כך תלמידי חכמים אמיתיים כבדורות הקודמים. והשאר עיניהם קלות ביגון בהנחה, כי מבקשים רק חיי העולם הזה, וזה גורם להם יגון בהנחה. בחוכמת סופרים תסרח, ויראה חטא ימאסו. כיום היראה מאוסה, ואינה נחשבת לתכלית חשובה בעיני העולם. בשר מרע נחשב לשוטה בעיני הבריות. אמרו חכמים זיכרונם לברכה שבימות המשיח יהיו מחלוקות רבות בעולם, והשרים יהיו בפחד. וכל זה מתגשם בתקופתנו, כי ימינו ימי המשיח. אתם רואים, לכל אחד מוצאים מהשרים איזה חבילה ששמרו לו לעת הצורך בשביל להניע אותו וכו'. אבל לא רק שרים אלה של הממשלה, גם אנשים שהם נחשבים שרים ורבנים מוצאים להם קופות שרצים למכביר. וזה לשון המכתב מאליהו, חלק ד' עמוד 267. אנו רואים בימינו התגברות כל מיני כפירה עם חוצפה בלי גבול, ואינו אלא שיגעון זמני וסימן מובהק להתקרבות הגאולה במהרה בימינו. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, שבעקבות המשיח חוצפה יסגה. דהיינו תתרבה החוצפה. ועוד כתוב שם, דורנו בוודאי דור עקבתא דמשיחא, שעליו נאמר והאמת תהא נעדרת. והוא דור של חיצוניות, שניתוח מסוכן עבר על דורנו, שגדולי התורה ותלמידי החכמים עבדו, וכיום הסכנה גדולה היא שהכל רק חיצוניות. דורנו הוא דור של עקבות משיחה, שבו אין נותנים כבוד וממון לחכמי התורה. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, אנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יחוננו, לא יחונו אותם. בחוכמת סופרים תסרח, ביראה חטא ימאסו. והגאון הרב שך זכר צדיק ברכה, בירחי קלת השמג אמר, חיים אנו בתקופת עקבתא דמשיחא, זקנים יעמדו מפני נהרים, דורסים את השבת ברגליים, מחקים את כל מנהגי הגויים. בעיירות בחוץ לארץ לא היה מצוי יהודי מחלל שבת, ואילו כאן מחללים את השבת בראש גלוי. ובספר בית השואבה העריך לבאר את הסימנים ואיך נתקיימו. אם כן, בוודאי יש להתחזק בביטחון ולצפות לישועה שתהיה בקרוב, והגם שאין אנו יכולים לצמצמם ולדע הזמן בדיוק, שהרי אפילו בשעה שגילה הקדוש ברוך הוא בפירוש את זמן קץ הגלות של בבל, שאמר לקץ 70 שנה אפקוד אתכם, ידוע שכמה חשבו וטעו, בכל שכן הקץ הזה שהוא סתום מאוד. זאת אומרת, ממתי מתחילים לספור את 70 שנה? לא ידעו. אבל מגודל המצוקות, אנו יכולים לדע ולהתבונן שזה לא יימשך הרבה. וכן מצינו בגלות מצרים, שכגודל השעבוד, זה קרב את הקץ. זאת אומרת, בשביל לקצר מ-400 ל-210, הקדוש ברוך הוא הכפיל להם את העבודה וצמצם את הזמן. אז ככל שהצרות יתגברו, זה מקצר את הקץ. ירידת הדורות מורגל בפיו של החפץ חיים, כי המשיח מוכרח כבר לבוא, כי אחרת לא יהיה לו אל מי לבוא. וזה לשון רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק ברכה, משגיח דפונוביץ',
חפץ חיים אמר על זמנו לפני כ100 שנה, שכמעט ואין למלך המשיח למי לבוא. ומכיוון שיש ירידת הדורות, ובדור הבא יהיה יותר גרוע, לכן על כורחנו מוכרח המשיח לבוא כבר עכשיו. ועל אחת כמה וכמה בזמננו, שעברו מאז 50 שנה, ומאז עוד 50 שנה. ובזמנו עוד היו גדולים וצדיקים רבים, ועתה בזמננו אין כמעט את מי לשאול שאלה ולבקש עצה. זה בזמן רבי יחזקאל לוינשטיין, לפני 50 שנה. בדורנו דור יתום, וזה עצמו מחייב אותנו להתחזק באמונת הגאולה. כך מובא באור יחזקאל אמונה, עמוד רפת, בקובץ שיחות עמוד 177. הרב לופיאן, זכר צדיק ברכה, אמרו חכמים, זיכרונם ברכה בסנהדרין צח, אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. ויש להבין, למה שיבוא בדור שכולו חייב? ושמעתי מהחפץ חיים, כאשר חולה זקוק לניתוח להציל חייו, קודם יש לבדוק חוזק גופו, אם יש סיכוי שיעבור את הניתוח וישאר חי, או אם גופו חלש ולא יוכל לעבור הניתוח, ואז בהכרח הרופאים לא מנתחים אותו, ושולחים אותו הביתה ומתירים לו לאכול הכל, כי ניתוח לא יועיל לו. וכן הדבר בעניין זה, הקדוש ברוך הוא מייסר אותנו, הוא מנתח את עם ישראל לרפואה, כל זמן שיש תקווה שישובו בתשובה על ידי ייסורים. אבל בדור שכולו חייב, ואין תקווה שישובו, והייסורים הם סכנה בשבילם, אין כבר עצה על ידי ייסורים. ובהכרח השיב אותנו אליו בעצה אחרת על ידי המשיח. דבר נוסף, 6,000 שנה העולם קיים. מן הראוי להביא משל נפלא של הגאון הצדיק רבי משה רוזנשטיין, זכר צדיק ברכה, משגיח דלומז'ה בפולניה. לאדם נפל שטר השווה אלפי זהובים לתוך קופסה שיש בה אלפי שטרות זהים לא שווים. התחיל לחפש את השטר היקר, עובר שטר, בדק כבר 1,000 שטרות ועדיין לא מצא. האם הוא יפסיק לחפש בטענה שהוא בדק אלפי שטרות והשטר הנחשף לו שם? הרי ודאי שהוא נמצא בפנים, הוא ראה שהוא נפל לבפנים. אדרבה, ככל שהוא בדק שטרות ולא מצא, הסיכוי שלו עכשיו יותר גדול למצוא, כי נשאר פחות. והשטר נמצא בתוך זה, כי הוא נראה שזה נפל לפה, ברור. כך בענייננו, אין מה להתייאש. הרי שרואים שעברו כבר יותר מ-1900 שנה, היום אנחנו כבר יותר, מזמן החורבן, כי כיוון שאנו יודעים שיש לכך סוף, יש את הבעיטה, על כורחך משיח יבוא עד סוף 6,000 שנה, זה המקסימום. ממילא ככל שאנחנו מתקרבים לסוף, אנחנו יותר בטוחים שהגאולה קרובה לבוא ועלינו לצפות יותר. וכידוע אנחנו אחרי חצות של יום שישי, כי כל 1,000 מתחלק על 6 ימי מעשה בראשית, כל יום זה 1,000 שנה, ועכשיו אנחנו בתשפ"ב, שעברנו את 750. כל 250 שנה זה רבע יממה, כי 1,000 שנה מתחלק
ל4, 250, 250, כמו שהיממה מתחלקת ל4, ל6 שעות כפול 4. אז אם עברנו את ה-750 של האלף החמישי, זאת אומרת אנחנו בתוך השישי, אחרי 750, אז אנחנו אחרי חצות של יום שישי, שזה כבר הערת שבת, אז הגאולה יכולה להתרחש כל רגע. ודבר נוסף זה יישוב ארץ ישראל. הבן של החפץ חיים מספר, כשאביו ראה התעוררות גדולה אצל שומרי תורה ומצוות לעלות לארץ ישראל וליישב אותה, התחזקה אצלו האמונה כי הגאולה קרובה, וכך לשונו בזיכרוני, בשנת תרן ותרנה, כשהחלו לגרש את אחינו בני ישראל ממוסקבה, התעוררה תנועה גדולה לארצנו הקדושה, מגורשים לאלפים החישו למפלט למו לארץ אבותינו, קנו קרקעות, נטעו כרמים, ייסדו מושבות, וגם בעלי בתים מארצות אחרות מכרו נכסיהם וכל חפציהם, ובצרור כספם עלו בשמחה לארצנו. באותו זמן קיבלתי מכתב מאבי, זיכרונו לחיי העולם הבא, והוא מעירני על ההתעוררות הגדולה בכל פינות עמנו לעלות לארצנו. והוא משער כי הימים ימי עקבתא דמשיחא, וכי פקד השם את עמו, ואפשרו התחלתא דקיבוץ גלויות, שזה קודם ביאת המשיח וכו'. כך מופיע בתולדות חייו למ"ח. אמנם למעשה, כפי שממשיך בנו של החפץ חיים מספר, לאחר שראה החפץ חיים, שהרשעים גם הם רוצים לעלות לארץ ישראל ולבנות אותה, נעלמה ממנו שמחתו. ואמר שעל ידי הרשעים לא ייתכן שתשרה השכינה ותבוא הגאולה. ואדרבה, הם רק מרחיקים את הגאולה, ויגרמו שהארץ תקיא אותם משם. אמנם מה שלכאורה כן אפשר לנו ללמוד מזהו, שמכיוון שמשמיים כבר הראו לנו כמה הזדמנויות של עת רצון לגאולה, אם כך מסתבר שגם אנחנו נמצאים בתקופה שבקלות יתר נוכל לזכות לגאולה, על ידי תשובה וחיזוק התורה ומעשים טובים. מי שמנע את הגאולה בדורנו אנו זה ש"ס. כיוון שמיליון בעלי תשובה יכלו כבר להפוך את כל העולם כמו שצריך, כמו שתכננו ורצינו, והשדין היהודאין האלה הם מנעו ועקרו את התורה ועוקרים עד היום. אז אלה מעכבי הגאולה השלמה, שזה ניצנים הכי גדולים שיכולים להיות שהתשובה קרובה, כי אין ישראל נגאלין אלא בתשובה. וזה מבטיח הרמב"ם שבסוף גלותן יעשו תשובה ומיד יגאלו, והם המונעים. אלה שדין יהודאין. מה לעשות? נמשיך, נצפה, ונעשה כל שביכולתנו, ויראה השם מאמצנו, ויביא גואל צדק במהרה בימינו. אמן. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. עם מקדש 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 שבי שבת. עם מקדש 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 שבי שבת. שבת שלום. רבי חנניה בן גרשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא כל ישראל, לפיכך ירבו להם תורה ומצוות שנה אמור אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל